אם מדינת ישראל, עכשיו למה זה הפוך? למה זה שמדינת ישראל משתמשת בכיפת ברזל, זה אומר שהיא פושעת. רק פושע משתמש בכיפת ברזל. רק פושע עושה כיפת ברזל. למה? כי אם מישהו בא לפרוץ על... למה? ואת בכלל חשבת הפוך. למה? ולמה אני חושב זה? כי אני פשוט חושב יותר מהר ממך. ואני גם מראש יודע ששני צדדים נכונים. לכן כשאת אומרת משהו, אני תמיד חושב על ההפך. לכן יש תמונה יותר רחבה. אבל תסתכלי. ברגע שבן אדם... ואם את רוצה לדעת איך יש לי את השכל שלי, יש בספר. אל תשכחי את הפרט השולי, זה יהיה לך שכל כמו שלי. מכיוון שאתה יודע את המחשבות שלי. לא, אני מדבר ברצינות, אני מדבר ברצינות, כי זה שכל מסוים. כי זה שכל מסוים, שאם יש לך אותו, אתה... יותר מהר, יותר מהר מהזמן. יותר מהר מהזה. עכשיו בוא נתקדם. תחפש את השם שלי באינטרנט, ותיכנס לאתר ותראה. זה פשוט, זה ספר קוראים להיות אלוהים, עכשיו בוא נתקיים. אני אסביר לך משהו. רק עבריין שם בבית שלו כיפת ברזל, וכשהוא שם כיפת ברזל זה משהו עבריין, למה? כי אם מישהו בא לפרוץ לשטח שלך, אתה יורה לו בראש. ואם מישהו יורה לך חצים לשטח שלך, אתה יורה לו פעמיים בראש. רק אם אתה לא נמצא פה בזכות, רק אז אתה אומר, תראה, אני לא יכול לראות לו בראש, כי אני אהיה פושע, אז בוא נגן על עצמי. אם היית בטוח שזה שלך ומציקים לך, אז היית נלחם בו. ואתה אומר, תראה, גם אני פושע בתוך תוכחה. אתה יודע, אני נלחם בו? לא נעים, גם אני פושע, אז בוא נגן על עצמי. שום, רוב המדינות בעולם, הם היו יורים עליהם, מה היו עושות? שופטים את כל מי שיש להם. היו, אין כלום, מעלים, אתה עושה פיירה, שם פצצה על הראש. זה הכל. אבל פה אנחנו הצבא הכי מוסרי. נכון. נכון? זה הפסיכיות הכי גדולה. זה מה שאמרת בקצרה. כי אתה יודע שאתה לא בסדר. אם היית יודע שאתה בסדר, איפה נשמע שמישהו שהוא בסדר, נותן למישהו לתת לו גורפים? איפה זה נשמע? שאתה מתגונן ולא נותן מכה חזרה, אלא אם כן אתה נוצרי. בסדר? אז לא, תן את הלכי השני, אבל אז למה אתה עושה כיפת ברזל? אבל בעיקרון... מה אמרתי שגם כותבים, כאילו, מתקיפים ברצועה, שהם כל מיני יעדי טרור? תאמיני לי, תקשיבי. התקפה אחת רצינית, אין יותר צורך בכיפת ברזל. אז אם מתקיפים, מתקיפים. פעם אחת, פעם אחת תן לו על הראש, זה יותר טוב מ-300 כיפות ברזל. המחיר של הפצצה אחת יותר זול מכל כיפת ברזל ביחד. עכשיו שנייה. עכשיו, מה זה מייצג אצל הבן אדם? מה זה מייצג אצל הבן אדם? כשבן אומר, אני הקורבן, הוא מנסה לתקוף אותי, אני הקורבן, אז נגיד, בוא נגיד, לקטע של האמונה. בן אדם יש לו מחשבות שמציקות לו. ואז הוא אומר, לא, אני קורבן, אני בסדר גמור, זה לא, זה הוא השם שהוא מתקיף אותי, זה לא אומר, אני נותן לו חיות. הרי בתכלס, אם מדינת ישראל הייתה בטוחה שהם פושעים ב-100%, אז לא היה לה גם קשה לשכנע את העולם שהם פושעים ב-100%. ואז היא פשוט הייתה לוקחת ומחסלת אותם. אלא מה? שמדינת ישראל יודעת שהם לא פושעים ב-100%, גם היא פושעת, גם היא גורמת לכך שהם יהיו פושעים. ולכן אתה לא יכול לחסל אותם, כי אתה נותן להם חיות. מה האנלוגיה באדם? לכן אתה רק מתגונן. וכאילו אתה אומר, טוב, בוא נלך נפציט איזה בית. נו, בסדר, הבנו, מכירים את הסיפור. אתה אף פעם לא מפציץ את זה שירה עליך, את הראש שלו, אתה לא לוקח. אתה מפחד מתגובת הנגד. אבל זה לא באמת מפחדים. מפחדים? מי מפחד? חכי, נדבר אחר כך על מה המשמעות. זה כמו החלטה, להתאים יותר מספיק בקשור. תקשיב, אחר כך נדבר על עוד היבטים. בוא נדבר על ההיבט הספציפי, על מה מייצג כל דבר. עכשיו שנייה. עכשיו. מה זה מייצג אצל הבן אדם? אם היית בטוח שמחשבות שליליות הן רק רעות, אם בן אדם היה בטוח ב-100% שמחשבות שליליות הן רק רעות, הוא היה נלחם בהם עד הסוף ומחסל אותם. אבל אתה לא בטוח ב-100% שהן רעות, לכן אתה רק מגן על עצמך מפניהם. אם היית בטוח שהמחשבה הזאת הולכת לחסל אותך, היית רואה את זה מול העיניים איך המחשבה הזאת הולכת לחסל אותך, או אתה רואה? אין דבר כזה, לא נותן לו, אתה לא שם בלילה בשקט, גם אם ירצה הפסקת אש שלנו, אתה שם בלילה בשקט. זה כמו טרוריסט, רודף אחריך, ואז אתה מתגונן, עכשיו נגמר לו הכדורים, אומר הפסקת אש, פוס. בדיוק מה שמרו. אבל מדינת ישראל היא מדינה חכמה, כשאומרים לו, רגע, אני צריך להתחמש, הוא אומר, טוב, הפסקת אש. ככה זה עובד, אבל זה עובד. זה מצחיק אותך, אבל זה עובד ככה, הוא אומר, אני רוצה עודנה, אני רוצה זה, אבל אני רוצה להתחמש עוד פעם. זה כל המשמעות של העודנה, זה המשמעות הפורמלית. הפסקת אש לצורך התחמשות.
לצורך הסיבוב הבא. אתה אומר, טוב, נכון, סיבוב הבא. וכאן זה משלם לשני הצדדים. אחר כך נבדוק למי יש את האינטרס, נכון? אבל לכל אחד יש אינטרס, אבל יש אינטרס גם במלחמה, לכל אחד יש אינטרס. יש הרבה אינטרסים. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, אם היית בטוח שהחמאס רעים, והיית בטוח שאתה באמת חף מפשע, אז היית מחסל אותם. אבל אתה לא בטוח, לכן אתה רק מתגונן. אותו דבר אצל הבן אדם, ברגע שיש לך מחשבות רעות שמציקות לך, אם היית בטוח שהן רעות, היית פעם אחת ולתמיד מחסל אותם. אבל אתה אומר, לא, תראה, זה טוב לי שהם גם פה באזור. אז שלא יותר מדי, שלא יפרע לי יותר מדי, אז זה... הייתם עוד אנלוגיה. עכשיו בוא נדבר על עוד על הכיפת ברזל הזאת. מה היתרונות וחסרונות? כל דבר יש לו יתרונות וחסרונות. נו, יתרון וחסרון של המערכת. יתרון היא מגנה עליך, נכון? מה החסרון? נגיד עוד משהו לגבי הדבר הזה. כן, דבר. העניין הוא בכלל... שנייה. את שמת לב איך לקחתי משהו והפכתי אותו? שאמרת שזה אומר שאתה חף מפשע? אמרתי, אם באמת אתה חף מפשע, היית הולך מחסל אותו. שמת לב? אתה לא יודעת מה אני אמרתי. שאת לא הבנת שאני הבנתי אותך. תתרכזי. יכול להיות, אבל את אמרת את זה בביטחון. אבל את אמרת את זה בביטחון. כן, מה שאני אמרתי, שזה מחזק או לא מחזק, מקבע את המעמד של בעלי כיפת ברזל שלי בתוכנו גם כקורבנים, קורבנים תמידים. אבל אם היית משוכנע בכך שאתה קורבן, אם באמת היית חושב שאתה הקורבן, היית הולך להילחם, אבל אתה לא משוכנע שאתה הקורבן. לא, אתה מנציח את זה. זה מה שאתה רוצה. אני מבין, זה כבר סיפור אחר. אני אומר, אבל אם באמת היית בטוח שאתה הקורבן... לא, אתה לא בטוח שאתה הקורבן. זה מה שאתה רוצה. אתה מנציח את החשיבה... כי אתה רוצה לחשוב שאתה קורבן, מסיבות כאלה ואחרות. נכון, נכון, נכון. אבל בעיקרון, אם היית בטוח שאתה קורבן, אז היית הולך להילחם. היית אומר, הוא פושע ב-100%, אני חף מפשע ב-100%, בוא נחסל אותו. אומר, לא, גם אני אשם בזה. הכוונה, גם אני רוצה את משהו, זה גם אני גורם לזה, גם אני אחראי למחשבות, ולכן הוא חסר אותם. טוב לי שיש רע. אם אני הייתי בטוח שאני קורבן, אני הייתי... זה כאילו לא ממודע, זה כאילו בין שקל עצמי כזה, עטוף באיזה כל מיני. אם אני משוכנע שאני קורבן, אז אני מפסיק להיות קורבן. אם אתה משוכנע שאתה קורבן, אתה פשוט נלחם. לא להיות קורבן. אז אתה מפסיק להיות קורבן. נכון, את יודעת למה את לא נלחם? את יודעת למה בן אדם לא נלחם בזה שהוא קורבן? כי אתה אף פעם לא קורבן. למה אתה אף פעם לא קורבן? כי אתה אלוהים. האלוהים שבך שרוצה שתרגיש רע, הוא זה שגורם לכך שלא תלחם ברע. האלוהים שבך, שמתוך בחירה חופשית מוחלטת, רוצה ששם יהיה רע, הוא זה שגורם לכך שלא תלחם בו, כי אתה רוצה אותו. ולמה זה לא השטן? כי גם זה שטן, אז אתה כאלוהים בורא את השטן. הסיבה שבן אדם לא נלחם עד הסוף המחשבות הרעות שיש לו, זה בגלל שבתוך תוכו הוא כאלוהים רוצה אותה. אז למה שהוא ילחם עד הסוף? ואני יכול לבגר אותם? למה הוא רוצה אותם? אתה לא צריך לבגר אותם. אם תבין שאתה רוצה אותם, אתה לא צריך לבגר אותם. אז איך אתם מבינים שרוצים אותם? איך עושים את השלום הזה? מה התשובה? על ידי ששואלים למה זה רע לי, למה זה טוב לי. משהו שרציתי להוסיף. כן. אז בוא נשאל את זה. שאלנו את זה קודם, עכשיו אנחנו בנושא אחר. תבדוק למה זה ככה, מה זה נותן לי, לדוגמה. רציתי משהו להוסיף לגבי זה, כאילו, בקטע הזה בכלל, שאני רואה את ההגדלה גם בפנים וגם בחוץ לגבי ישראל וכל הערבים שלה וכו'. כאילו... אני רואה שישראל כאומה היא לא החלטית. היא לא אומרת, כמו שאני אומר בפנים, אני 100% רוצה את האמת, ולא זה, כל כך בטוח שאני לא רואה שום דבר. ואם היא הייתה כל כך ככה, וזה לא משנה מה היא הייתה עושה, זה משנה. אבל בגלל שכן, אני מחפש את האמת, אבל נהנתי עוד משהו, ונהנתי עוד משהו. בדיוק, כן, אני רוצה לעשות שלום, אבל אני רוצה, או כן, אני רוצה לך, לא מספיק. קאט, שופט, קאט. אבל מדינת ישראל זה כמו כל אחד מאיתנו, שיש לנו הרבה קולות בתוכנו. זה בדיוק מה שהוא אומר. זה בדיוק מה שהוא אומר. הסיבה שאתה לא מגיע לשום מקום, זה כי אתה לא סגור, מה אתה רוצה? אתה הולך לתא שאתה רוצה להגיע. אם היית מחליט שאתה רוצה שלום, היית עושה שלום. אתה מחליט שאתה רוצה ללחם, היית נלחם, אבל עוד לא החלטת. אתה חוזרים לנושא של הרצון, סימן שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אתה רוצה להיות בלא פה ולא שם. נכון, ולכן אתה לא פה ולא שם. למה אתה במצב כזה ואתה לא בשלום ולא במלחמה? כי אתה לא רוצה לו שלום ולא מלחמה. אם היית רוצה מלחמה היית מנצח. אם היית רוצה שלום, היית עושה, אבל אתה לא רוצה לו את זה ולא את זה. אתה מעשה, זה בעצם. עכשיו בוא נדבר שנייה אחת על החיסרון של
כיפת ברזל הזאת? דיברנו על פלסטר. כן, מה זה מייצג? מה החיסרון? לא, בוא נדבר על החיסרון. מה החיסרון עבורנו? כן, יש בפרקטיקה, מדינת ישראל, מה החיסרונות? עלות, עלות. אוקיי, עלות. יכולת להגן. זה לא 100%. נכון? ובעיקרון זה לא 100% כשאומרים עליך קצת. זאת אומרת, גם אם זה 100%, גם אם זה 100% זה היה תופס. זה 100% כשאומרים עליך קצת. אבל אם יורים עליך 200 במכה ויש לך רק 100, אז זה 100% כישלון. נכון? עכשיו, מה זה מייצג? שהבן אדם מחפש את הפתרונות בחיים שלו, כן, תסביר, אתה נמשל. משהו כאילו בין התחתתי, שכאילו בן אדם מחפש, משקיע, מחפש את האושר שלו, הולך, מחפש לעבוד עוד קריירות, עניינים, הולך, עושה את כל הסיבובים בעולם, ובסך הכל מחפש רק שיהיה במקום הזה של... לדחות את הבעיה לסבב הבא. כל פעם יש בעיה, הוא מחפש רק כל הזמן, הוא משקיע המון המון משאבים, המון משאבים, בסוף שלנו הוא לא פותר את הבעיה. אבל, שתדעו לכם שזה באופן מודע. נגיד לאחרונה שדיברו עם ברק, לאחרונה שהיה איזה רעיון, אז הוא אמר בפירוש, פעם בכמה שנים צריך ללכת לי להיכנס לעזה ולהילחם. זה מה שאומר, פעם בכמה שנים. אז רציתי להגיד לך שמבחינת חסרונות, זה משרת למשל אנשים כמו מצוין. זה האנשים שרוצים שיהיה את החסרונות, נכון? זה מי, למי יש האינטרס? הם ניזונים מזה. כן. לאלה שמוכרים לדוגמת המערכת. יש להם אינטרס. תחשבי שאתה שוודיה, לא צריך שר ביטחון. נכון, נכון. יש מדינות שגם אין צבא. יש כל מיני וריאציות. אוקיי, עכשיו. אז, אבל בוא נדבר, אז הבנו בעיקרון בפשיטות, זה לא כל כך מורכב להבין את זה. אתה עד שלא תחסל את הרע בשורשו, זה מהות מה שאני בא להגיד. או שתעשה שלום עם הרע, או שתחסל אותו. אין לך ברירה. או שתפסיק להשתמש בשכל, או שתשתמש בו עד הסוף. אתה לא יכול, אם השכל שלך מציג לך, זו שפעם אחת תסתדר איתו, או שתפסיק להשתמש בו בכלל. אתה לא יכול... כן, כאילו אי אפשר. עכשיו, בפרקטיקה, מה מדינת ישראל אומרת? את אומרת, אתם תפסיקו לראות, אנחנו נפסיק זה, אוקיי? אבל זה, אבל זה דבר שבהיגיון הוא בלתי נתפס בעיקרון. אתה עכשיו נמצא בקרב, מישהו מנסה להתנקש בך, ואתה נלחם בו, וזה בערך שהוא נופל למחה סטופ. זה רע, טוב, טוב, סטופ. זה מה סטופ, ואני קם לעוד סבב. הם מודיעים ומצהירים. שהכוונה שלהם זה לחסל אותך. כן, זה לא שהוא אומר, תקשיב, הבנתי שטעיתי, אני מבקש מחילה, אני חוזר בי, לא יירה בך יותר. הוא אומר, לא. רק איזה זמן. אבל הפשע והרשע, זה שאתה יודע את זה. שהמדינה יודעת את זה, אומרת, טוב, בסדר. נו, מה משמעות העניין עבורכם? מה זה מייצג? רבי נחמן אמר את זה במשפט אחד, וכמובן שגם זה נמצא בספר, לחסל את הרע בשורשו. השורש, פעם אחת חייב לחסל את המקום שמנו מגיעות המחשבות הרעות. לא מוכן להסתפק באיזה שורי אלה מחשבות רעות. אני רוצה לבדוק מאיפה הם באות ולוודא שלא יבואו יותר. המוסר... ומה עם הטובות? מה איתם? הם נשארו. הבעיה של... כל מה שאני בא להגיד, האבסורד הוא שאתה יודע מראש שעכשיו הם...